חומוס זה גברת? רגע, אני רוצה להבין למה יש פה מישהי אחת מהצוות הם לא רוצה! רגע, בסדר, שנייה, אנחנו שמים מספר אחד. מספר אחד הולך להיות חומוס. תתאמותי? מה את אומרת? רגע, אבל נגבה, את צריכה לטעום אחד ולהגיד מה הכי טעים. תאכלו את כל הפיתה. שים לי 2 פרגית. ותן לה למלא אחר כך את זה. רגע, עוד נגע שלישי. סליחה, את החיטאים. איפה שקית לכל הזה? צריכים להביא כוס מים. זה מה שהיא עושה כל יום. לא, גם בחיטה. תקשיבי, בתור בוחן חומוס. תאכל את השלישי, אתה לא יכול. אל תלחיץ את הבחור. מה לי? חכה, הבן עוד לא בלח. מה חידוני? לא, אתה צריך לאכול את כל השלושה ולבחור מה הכי טעים. בוא תאכל, בוא. אתה צריך לאכול ולהגיד מה הכי טעים. איזה הכי טעים? הנה עוד אחים שבא. צריכים לשים פה מים, בין לבין צריך לשתות. לא יודעת, אני מתחילה להתלבק. מי יודע? לא, כאילו את שמה בפה. אפשר להגיד איזה גאים? אני לא מבינה בזה. תכף. אחד. תתחילי מאחד. מיכאלה, אני מבהירה. מה, זה צריך לנחש כאילו של... לא, אתה צריך להגיד מה הכי טעים לך. זה בשביל... אתה לא יודע אבל מה שלך לה. אתה צריך לטעום. היא עוזרת הפקה. לא. לא? רואה בחום. 3 סוגים. לא נורא, מאוד זה נורא. טעם אישי. טעם אישי שלך. רק כדאי שתבחרי את הנכון. למה זה לא? את יודעת שכל הרכב כבר. ממעדני מיקי. גדול. כן, מיכאלה, we are listening. מה אתה מה עושה? אני אוהבת 3.